חבוי גרחזב, הוא ימין עושו בעלילות. היגיד, היגיד, חבוי גרחזב, הוא ימין עושו בעלילות. שכחתי רק משהו אחד, שיש לי באמת הקורס הטוב, כל אחד שהגיע לכאן לנשיא, הגיע גם בשביל עצמו, לפעול ישיעס. אבל זה ברור, כמו שאמרתי, שכשמגיעים כולם ביחד, זה נותן לי חיזיק, ואני באמת, יש לי הקורס הטוב לכל אחד ואחד מכם שהטריח, ואני יודע שזה הגיע מתוך תרחה, אם זה כל מיני דברים, שהשם ישר למזכור לכם הטוב. אומיי. Пусть.